מקלטים על הגבול, לפנות בוקר, 20-25 ילדים עם המלוות שלהם. זה אנשים שמתחילים את המסע אל הגבול לפעמים, בערב לפני, מגיעים לכפר מסוים, ישנים כמה שאפשר לישון, ולפנות בוקר פוגשים את חיילי צה"ל. לעזור לבן אדם שהחיים שלו נמצאים בסכנה. לעשות את זה פשוט בלי כל מניע או אינטרס, לעזור כי אתה יכול. זה מאוד ממלא לדעת שאתה יכול לעשות שינוי. اجيت على اسرائيل من طريق الحدود لحتى اعالج ابني وماشي يعني شلون بدي اقول لك يعني اسرائيل يعني قد ما نقدم لها يعني واحنا مقصرين ونشكرهم شكر كبير لانهم عم بداووا اطفالنا وبيساعدوا الجرحى تبعاتنا זה באמת תחושה של גם שליחות וגם ערך חיי אדם. אני אוהב את ישראל, כתיר. ואתמנה אקום פייך.